תחשבי על הפעם האחרונה בת הרם. למי זה היה? למה בחרת לתרום דווקא להם? איך זה גרם לך להרגיש? ועכשיו תשאלי את עצמך, האם אני יודעת שהתרומה באמת עושה את השינוי שעבורו תרמתי? הרבה פעמים אנחנו חושבים שאנחנו תורמים לעמותות טובות, אבל ידעתם שההבדל בין עמותה טובה לעמותה מצוינת יכול להיות גם פי 100 בהשפעה שלה? ויש גם עמותות שלא מסייעות, ואפילו יוצרות נזק. אז איך יודעים למי לתרום? הכירו את Giving What We Can ישראל. Giving What We Can היא קהילה בינלאומית של אנשים שאכפת להם מהשאלות האלה ורוצים לעזור לכם למקסם את השפעת התרומות שלכם. למשל, לאן הייתם חושבים שהכי כדאי לתרום כדי לעזור לילדים במדינות מתפתחות להגיע לבית הספר? מסתבר שחוסר בספרי לימוד או בבגדים הוא לא הגורם המרכזי המונע מהם להגיע לבית הספר, אלא מחלות הנגרמות מתולעי מעיים. ולכן, הדרך הכי טובה לעזור לילדים היא דווקא לתמוך בעמותה שמספקת תרופות נגד. כל אחד או אחת שבחרו להצטרף לקהילה של Giving What We Can מתחייבים לתרום מדי חודש סכום קבוע לעמותה לבחירתם. בקהילה קיימים חברים שהחליטו לתרום 1% מההכנסה החודשית שלהם, 3% מההכנסה החודשית שלהם, ואפילו 10% מההכנסה החודשית שלהם. סקרנים לשמוע עוד? למידע נוסף והצטרפות, כנסו לאתר שלנו.